דוקטור מיכאל ריבקין הגיע לערבה כרופא משפחה לפני כמעט 30 שנה והפך לחלק בלתי נפרד עם מערכת הבריאות ביישובי הערבה. רגע לפני פרישה רצינו להכיר אותו טוב יותר, להוקיר ולהודות לו על המסירות בה הוא טיפל בכולנו, על יחסו האנושי והחם לכל מטופליו, אך הקורונה טרפה את כל תוכניותינו. עכשיו, כשהוא בפנסיה, הוא מחלק את חייו וזמנו בין ירושלים לבין הערבה, מצאנו הזדמנות לראיין אותו ולהודות לו באיחור מה על היותו רופא משפחה במלוא מובן המילה. אנחנו מכירים כבר כל כך הרבה שנים, הגענו יחד. לא כל כך הרבה, סך הכל 30 שנה עבר. 30 שנה. כן. הגענו ביחד לספיר. כן, 93 את הגעת. 93. היית רופא שלנו, הרופא של כל הערבה, הרבה שנים, רופא יחידת חילוץ, כל כך הרבה דברים עשית, כולנו כל כך אוהבים אותך. ובעצם קצת לשאול דברים שאנחנו לא כל כך יודעים עליך. נולדתי בעיר ורוניש והייתי גר שם עד 24 שלי. אבא היה קומוניסטי כזה אמיתי. אמא שלי למדה להיות טכנאי מטוסים, עבדה על זה כמה שנים לפני מלחמה. כשאני נולדתי הייתי טיפה חולה, ואמא הייתה משקיעה בי כל הזמן, כולל שהתחלתי בית ספר, הלכה איתי, הייתי מאוד קרוב לאמא. איך הגעת בך ללמוד רפואה? כנראה בגלל אבא. אבא הוא היה מורה לפיזיקה, הוא עבד בתיכון ועבד אחרי זה באוניברסיטה. וב-47, שהוא היה די צעיר, הוא עבר שבץ מאוד רציני והיה מאושפז בלי הכרה תקופה ממושכת והיה מאושפז חודשיים פלוס. ואני הייתי בן 14 וחצי. והייתי שם בבית חלים, לא אמא ולא אחותי, פרדו להזריק, פרדו לטפל, ואני בתור ילד הייתי מתחיל טיפול לאבא. וכנראה מזה הבנתי שזה טוב בשבילי. אני מרגיש טוב לעזור לאבא לפחות, והתברר שגם לאחרים. כשהתחלתי ללמוד ב-17, התקבל בבית ספר רפואה. ב-23 שסיימתי, אפילו לפני, ב-21 התחלתי לעבוד במד"א בתור חובש. ולפני זה, ממש, הכרתי את מרינה, אז התחתנתי, ומרינה הייתה ממוסקבה, והיא לא כל כך רצה לעזוב לוורוניש. אז הייתי נוסע שנה טיסה כל שבוע. השקעת? כן. ואיזשהו שלב שנה אחרי שעבדתי שם בוורוניש, עברתי למוסקבה וישר התחלתי לעבוד במרפאות. וזה היה ב-74, וב-80 התחלתי התמחות שנתיים וחצי. ואחרי זה חזרתי למרפאה לעבוד בתור מנהל של היחידה הפנימית. עלית לארץ מרינה ב-91. הגענו ממוסקבה, מהמקום שהיה באותו רגע 9 מיליון אנשים. הגענו למקום שקרוב ל9 אנשים. למה עליתם? קשה להגיד, זה היה כנראה אפקט שחברים קמו ונסו. גם סיבה כזה מרקנטילי כספי וסיבה שלא היה הרבה. בבית היה לנו הכל, אבל כדי להשיג דברים היית צריך להפעיל את הפרוטקציות כזה. זה חלק.
וחלק כמובן שהרבה חברים נסו. היית רופא בבאר שבע? לא. היה שני אופציות. אם בן אדם עם הוותק 16 שנה, היה אופציה לעבור הסתכלות. זאת אומרת, 6 חודשים להיות בהשגחה של המחלקה הפנימית, כדי לקבל המלצה של מנהל מחלקה, או לעבור מבחן. אז החלטתי לעמוד במבחן. עברתי בדצמבר 92. מבחן, והתחלתי לחפש עבודה. הייתי בכל מיני בתי חולים, ולמרות שהייתי ילד, בן 40, והייתי ממש מאוד מאוד צעיר, דעתי. וכולם רצו עוד יותר צעירים. כולם רצו אנשים 27, 80, 28. אז המליצו לי להתחיל ברפואה התעסוקתי, דברים כאלה, שמאוד לא מתאים לי, אני קלינאי. אז בקיצור, הייתי בהיריון של בן אליהו, ומורגן הייתה באותו זמן גזברית, והתקבלתי. באותו זמן היה כל כך הרבה רופאים בקבוצה שלי, באולפן. היה 60 רופאים, ואחרי זה אולפן רפואי היה 120. זאת אומרת, כמות בבאר שבע, אמרתי, רפואה בארץ לא עומדת, הכל כזה בסדר, יש רופאים, ופתאום הגיעו עוד 120 אנשים שרצו להמשיך לעבוד. ובכל כפרים. זאת ההבדל בין רוסיה שהיית במרפאה, אבל עדיין... אבל מרפאה שהייתי פנימאי, באותו כמה היה רפא עיניים וכירורג ואפזנגרון, ואם הייתי צריך משהו, אז הייתי לוקח בן אדם ביד, הייתי מכניס אותו, אם זה משהו חריג, כדי לקבל הבחנה מדויקת. ופה אתה בעל הבית לכל דבר. אני מאוד מבסוט ש... אנחנו זכינו. אני גם. אני הרגשתי שזה היה מקום, רפואה כזה נקי. התחלתי לעבוד במוסקבה, אז הרגשתי כרפא מאוד לחוץ כזה, עבודה. וכל מקרה הזה בשבילי היה ממש סוף עולם. 5 שנים אחרי העבודה שלי עשיתי התמחות. הבנתי שאפשר להסתדר, ובגלל זה יכולתי, אחרי התמחות שלי שם, יכולתי לעבוד ברבה, כי אחרת הייתי שולח כל מקרה שלא כל כך ברור באשפוז. פעם היה לי מקרה שמישהו תאילנדי ממש קיבל חבלה מאוד רציני, והייתי צריך לעשות בלילה בשתיים, 58 תפרים. זאת אומרת, שעתיים אני עבדתי, הרגשתי שאני יכול לעשות את זה, ועשיתי כמובן. איזושהי תקופה די ממושכת, הייתי מלווה כל פציינט שהיה צריך ליווי רפא בלילות לסורוקה. הרגשתי שזה הפציינט שלי, זה אנחנו משפחה אחת גדולה, שאני מוכרח ממש לדעת, וגם לתת לבן אדם מאוד. הרגשה שאכפת לי, שחשוב לי, וגם ממש חשוב לי. גם הרגשה של פציינט חשובה לי. בשנה וחצי האחרונות, שאתה כבר יצאת לפנסיה, עדיין חזרת לאנשים שבמחלות קשות, בדברים, המשכת להיות הרופא שלנו, גם אם לא רשמית ולא קיבלת על זה כסף. זה כן, זה לא עניין כספי, זה... כמו שאת אמרת, יותר עניין רגשי, שגם אני רואה את הפידבק, אני רואה את התגובה של בן אדם שאני באתי לבקר, שבן אדם, לפי ההגדרה של אחותו, היא חלה, לא רצה ממש לקום, עניינים, באתי מחייכת יושבת. אמרתי לה, אפילו לחצי שנה, חצי שעה שהצלחתי לשפר את המצב שלה, משתלם ממש לנסוע ולבקר. אני חושב שזה תפקיד של רופא משפחה, רופא כפר.
אני אגיד ככה, משפחה לא משפחה, בירף עם משפחה לא נוגע בילדים, לא נוגע שם, לא נוגע פה. ופה רפא כפר, שאתה הספקת לקחת כמה לידות, ואתה מתחיל לטפל בילדים מגיל 3-4 ימים, ועכשיו ממש לא מזמן ראיתי את בבריחה בספיר, ראיתי את המשפחה, ואבא אומר, מיכל, בוא תסתכל על הילדה בת 12, שבצומת עינייו, אתה עם אמי, הצלחת ממש לעשות, לעזור לנו ללדת. זו הרגשה, אני מספר לכל החברים. מה שרציתי להסיף, שגם בערבה, זה אוכלוסייה לא רגילה של הארץ. זה המדינת ערבה שנקרא. ואוכלוסייה מאוד כזה אנושי, ואתה מקבל פידבק לכל דבר. וגם אנשים חכמים, גם אינטליגנטים, גם אתה מרגיש שאתה מדבר עם ישר עם אנשים, עם הפידבק, עם התגובה. אני מרגיש מאוד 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 טוב במקום. ואין מה להסיף לדבר כזה. לעבוד באזור שאתה אוהב את האנשים ואוהבים אותך. אחיות, אחיות הערבה הן לא אחיות נורמליות. כאילו הן כן. חצי רופאות אם לא יותר. שבע זה ממש רפא, וכל החיות בערבה זה גם רצון, גם ידע, אופציה לעזור גם בלילה, גם זה עם אמבולנס כמעט, כמעט. כל החיות עבדות גם באמבולנס, ולא צריך להסביר הרבה. ועכשיו? כאילו, התנדבת ליחידת החילוץ? תראי, אז אמרו לי שאם אתה רפא בערבה, לא ידעתי שיש אופציה להגיד לא. בכלל, זה לא באופי שלי להגיד לא. אבל אני חושב שאחרי 3-4 ימים שרק עבדתי בערבה, היה חילוץ. אז קראו לי, נסעתי לדרך מעלה הקרבים. אז הגענו לנחל גוף, ונהיגה שלי ברוסיה ניסיון אולי 800 קילומטר, משהו כזה. ופה קיבלתי רישיון וכמעט לא נהגתי, ועליות של נחל גוף, מלא הקרבים, ממש אני לא יודע איך אני הגעתי לשם. איזשהו חילוץ מיוחד שאתה זוכר, ומשהו... זה יותר כזה, זה חילוץ, אבל חילוץ היה של אחד מהמשאבניקים שאני מכיר, היה קביעה כזה מאוד מפוזרת בגוף, הייתי צריך לעשות גם נרקוטיקה, גם שמתי את הסדין של, כדי לשמור את החום גוף, והיה רעידות של הפציינט כל הדרך. בסוף הסתדר הכל, הוא חזר לחיים מלאים, חקלאי כמו שצריך. הגעת לערבה, לא פשוט. את מורה למוזיקה? לא היה פשוט, בגלל החום בלתי נסבל, כי אני לא הייתי רגילה לחום כזה. ומנטליות, כן, ושפה, זה בטוח. למדתי שפה בגן ילדים דרך שירים. ילדים לימדו אותי לדבר, לא אני. בדרך כלל מבוגרים מלמדים ילדים, ופה ילדים ושירים שלהם לימדו אותי. אבל האנשים פה בערבה, שואלים מה נשמע ועומדים, שומעים מה אני מספרת, אנשים אחרים,
הייתה לי הרגשה שכולם קרובים. משפחה? כן, כולם קרובים פה. ואני עד היום, אני מרגישה שיש לי קרובים, אני מרגישה קרובים. איזה כיף. כי כן, אין לי הרבה קרובים, וברוסיה אין קשר כזה חם. איזה כיף. אבל לא הכל היה כזה כיף. אני זוכרת את הימים, מיכאל היה יוצא בלילה, כל שעה שמישהו היה מתקשר אליו, דוקטור מיכאל מתייצב מ-12 בלילה עד 12 בלילה, ולא היה קל. זה בכלל לא היה קל, אבל אני רגילה. פעם אחת התקשרו ואמרו, אפשר את דוקטור מיכאל, בת שלי רוצה את דוקטור מיכאל. אמרתי, גם אני ב9 בערב, גם אני רוצה, אבל הוא לא בבית, הוא עוד לא חזר. ולא היה סוף לפציינטים, אני יודעת, ואם הוא מתחיל ב8 בבוקר, אז הוא אומר לאנשים, תבוא 7:45. גם בערב. היום לא היה, הקבלה לא הייתה נגמרת. היה משעמם לך? קודם כל אני התרגלתי לזה, ואני ידעתי שהוא נהנה מהעבודה. זה היה מאוד חשוב לי, שהוא לא סובל מזה, הוא נהנה. ואני ראיתי שכולם היו, כולם חברים כבר. זה לא פציינטים, זה חברים. היו לי הובי כל מיני, ומצאתי מה לעשות בבית. יצאנו לפנסיה אחרי הקורונה. איך פנסיה? להגיד האמת, מאוד חשוב שהמשכתי קצת, שלא יצאתי ב-67, 3 שנים המשכתי לעבוד. מההתחלה שהוא יצא לפנסיה, אז הוא ניקה את הבית, ניקה את החצר, אמרתי, אתה יודע מה, לך לעבודה. תחזור לעבודה, אי אפשר ככה, כל קטם, כל דבר מפריע לו. יש חיים, יש חיים אחרי עבודה. יש לי יותר זמן להיות עם מרינה. להיות בבית. היום אנחנו סוף סוף ביחד, כן. וכן, אנחנו מטיילים, אנחנו... כן, טוב לנו ביחד. סוף סוף למדתי להיות ביחד. מה צופן העתיד? אז אני בירושלים. שבקיץ אנחנו מתכוונים להיות בירושלים, אני הבנתי שאני רוצה יותר להכיר את האזור. זאת אומרת, שלקחת ממש איזשהו רכבת, לנסוע לאזור, להסתכל, לראות את השמות גם כאילו, אתה הגעת, אתה מכיר, אבל לא מכיר מבפנים. ובחורף אנחנו בערבה, חברים, ציורים, מתנס, ספורט, פילאטיס, טניס. נכדים? נכדים מדי פעם. כשאני הייתי בערבה, באו קצת יותר, כל חגים ממש באים. ילדים לא מוכנים, לא מוכנים לבוא לירושלים. הם באים לסבא וסבתא, רק רצים בערבה. מרגיש בית. עכשיו שהגעתי, הרגשתי, חזרתי הביתה.